צליל יפהפה מופק על ידי מעבר אוויר דרך הצינורות האנכיים. זהו העוגב. המוזיקה שמגיעה מכלי זה מופקת על ידי מקלדת ודפשה, והתוצאה היא קול קלאסי. כלי נגינה עתיק זה קיים בכנסיות רבות בארץ הקודש, והוא החשוב ביותר בפסטיבל המתקיים כעת במהדורתו השמינית, המאורגן על ידי הפרנסיסקנים, פסטיבל העוגב של טרה סנטה. אורגניסטים בני לאומים שונים מופיעים בפסטיבל זה במגוון רחב של יצירות מוזיקליות. האירוע המוזיקלי נערך בכנסיות ומנזרים ובמקומות נוכחותם של הפרנסיסקנים ממשמורת ארץ הקודש. בישראל, ירדן, קפריסין, מצרים, לבנון וסוריה. האירוע נערך השנה בערים יפו, נצרת, הגליל, ירושלים ובית לחם. בניגוד לשנה שעברה, האירוע נערך השנה בנוכחות קהל. מה שחדש זה שיהיה קהל השנה. אז גם הקהל שלנו בארץ הקודש יוכל להזין שוב לקונצרטים שלנו. גרסה זו כללה כמה חידושים. Per la prima volta in Israele abbiamo fatto un concerto, abbiamo organizzato un concerto. הצגנו לראשונה בישראל קונצרט לעוגב ותזמורת, שנערך בשיתוף המכון האיטלקי לתרבות בתל אביב, והושמע בכנסיית פטרוס הקדוש ביפו, על ידי הסימפונית הישראלית מבאר שבע, בנגן העוגב יובן רבין. Di San Pietro a Jaffa con la Israel Sinfonietta di Be'er Sheva e l'organista Yuval Rabin. קונצרט למען האומות. Per esempio a Nazareth abbiamo avuto un programma due programmi dedicati, cioè due concerti dedicati a compositori. לדוגמה בנצרת היו לנו שתי תוכניות ושני קונצרטים של מלחינים איטלקיים בשיתוף המכון האיטלקי לתרבות בחיפה. לשונה הוקדש קונצרט למלחינים מצ'כיה בשיתוף הבית הצ'כי בירושלים. והתקיים במנזר כנסיית המושיע בירושלים וריגש את הקהל מאוד. הקומפוזיטורי דלה רפובליקה צ'קה עם קולבורציוני קון צ'קאוס ג'רוזלם כסטטו פאטו על נלקסה די סן סלווטורי הג'רוזלם. החלטתי לממן את היוזמות של משמורת ארץ הקודש בשיתוף משרד החוץ ומכון התרבות בחיפה, כי פסטיבל העוגב שייך למשרד החוץ כדי להגביר את הידע בו ולעזור להפיץ את התרבות האיטלקית, ובמקרה הזה את השורשים הנוצריים שלה. קולטורה איטליאנה לסוי רדיצ'י קריסטיאנה, in questo caso. המנגינות היפות של הכלי הזה מתפשטות בכל העולם, הודות לפסטיבל העוגב של טרה סנטה.